תודה שחזרתם. עכשיו ברשותכם, שלוש דקות אני רוצה לחזור אחורה, פחות או יותר עשור, לימי לילה כלכלי. טוב, אז זה הגג עכשיו לנתונים, כי גבירותיי ורבותיי, כלכלה זה מספרים, זה לא תחזית מזג האוויר, ואותם כלכלנים, חותמי המכתבים והעצומות, מי מהם חזה את הקריסה, למשל, של 2008? מי מהם ראה והתריע מפני הצונמי המתקרב שחתך לכולנו 20-30% מהפנסיה, מהגמל, מהקופות, כל מה שאנחנו מחזיקים, כשהם עכשיו מדברים בביטחון כזה על הורדת דירוג האשראי של ישראל, ואתם יודעים מה הכי מגוחך בכל הסיפור הזה? שהם פשוט מתעלמים מהעובדות, ולכן הכל פוליטי, הכל מפוזיציה, חלק מהרעש שהם מייצרים, בדיוק כמו הרעש הגדול שהם עשו עם מתווה הגז, שבלעדיו היינו עכשיו משלמים עוד 1,500 שקלים בחודשיים, רק על חשבון החשמל. אז למען הסדר הטוב, פעם אחת ולתמיד, וקצר קצר, בואו נלך למספרים כמו בימים ההם של לילה כלכלי. קחו למשל את הטענה שלהם בקשר לשקל דולר. הדולר מתחזק בגלל הרפורמה, הם אומרים, כלומר השקל נחלש רק בגלל זה. השקל מאבד גובה מול הדולר, ולא רק מול הדולר, מול מרבית המטבעות בעולם, מול האירו, מול הפרנק השוויצרי, הלירה סטרלינג, וזה למעשה על רקע הרפורמות המשפטיות, הכותרות, החששות מההשלכות של הרפורמות המשפטיות על הכלכלה הישראלית. עכשיו לעובדות שהכלכלנים מכירים היטב. ריבית בנק ישראל עומדת כרגע, אתם משלמים את זה, אתם יודעים, על 3% נקודה 75. הריבית בארצות הברית עכשיו על 4.5%, בעוד יומיים היא צפויה לעלות בעוד 0.25%, ולא בפעם האחרונה. כלומר, יש פער ריביות לטובת ארצות הברית, וזה אחד הגורמים הכי משפיעים על שער הדולר ביחס לשקל, והאינפלציה שם גבוהה משלנו, יותר מ-6%, כשאצלנו 5.3%. ובנקים מרכזיים לא אוהבים פערים בין הריבית לאינפלציה, אלא שואפים למה שנקרא ריבית ריאלית, שתהיה בסביבת 0.5%. כלומר, הריבית פחות האינפלציה, וזה מה שניסיתי להזכיר היום לאותו ערן פסטרנק, שלפני רגע ראיתם באחת המהדורות. אנחנו מדברים על הטווח הקצר. הטווח הקצר זה פסיכולוגיה ורעשים. השאלה המעניינת אותנו זה מה צפו להיות בטווח הבינוני ארוך. ופה הנקודה החשובה. וזה אתם לא יכולים לדעת, כמו שלא ידעתם שמשבר 2008 התרגש על כולנו. אף אחד מכם לא קם ואמר את זה. אתה יודע משהו? אני חושב שאחד הדברים שחשוב שכל כלכלה אני אגיד, אנחנו יותר לא יודעים מאשר יודעים. תודה רבה. אגב, גבירותיי ורבותיי, הכלכלנים המטריים בשער. בואו רגע נחזור לכיתה א', מדד מניות הטכנולוגיה בארצות הברית. הנסדק ירד ביומיים האחרונים, וכשהנסדק יורד, השקל נחלש. ואם כבר רוצים לעשות השוואות, אז בבקשה, בממשלת בנט-לפיד איבד השקל 14% ב-2022 ביחס לדולר. מאז שהתחלפה הממשלה, הדולר נחלש מול השקל מ-3 שקלים 52 אגורות ל-3 שקלים 47 אגורות. עכשיו עוד קצת מספרי אמת, במקום תבלה מפוזיציה רלביסטית, אז בבקשה, החשבון השוטף של ישראל, מדד שמסתכלים עליו מאוד בסוכנויות הדירוג, אז אנחנו על פלוס 4.3, גוש היורו במינוס 1.2, אנחנו יותר טובים אפילו מגרמניה הגדולה, מכל מדינות ה-G7, שם זה מינוס 2.2 בערך, וסוכנויות הדירוג מסתכלות על צמיחה וגם על התנודתיות של הצמיחה. וישראל מ-2003, ברוך השם, צומחת וצומחת וגם עמדה בפני סערות כלכליות גדולות, כמו למשל הקורונה שאתם בטח זוכרים, ובואו נדבר על יחס חוב תוצר, עוד נתון שמסתכלים עליו, ואתם הכלכלנים מכירים היטב. אז אצלנו הוא עומד על 59%. אתה שומע, יאיר לפיד? יש יציבות שלטונית, יש ממשלה כאוטית, יש קיצוניים בשלטון, ויש בלגן עצום במערכת המשפטית, ואם מישהו ידפוק אותנו, לא יהיה מי שיגן עלינו. הוא אומר, אז מה לעשות? הוא אומר, אז תשקיע בסינגפור. אז יאיר, יחס חוב תוצר בסינגפור, אתה יודע כמה הוא? 126%, אנחנו 59%, ויפן 237%, ספרד 96%, בריטניה 81%, ארצות הברית הגדולה 107%. אבל פרופסור דניאל קהנמן אמר שהוא מודאג יותר מימי מלחמת יום הכיפורים. פרופסור דניאל קהנמן, שלום לך. שלום, שלום. אתה מודאג? מאוד. למה? תראי, מבחינתי זה כמעט סוף העולם. אתה רואה כאן סכנה כלכלית? כי יש המון אנשי עסקים
ורוב הכלכלנים במדינה, שאומרים, יש כאן סכנה לדירוג האשראי של ישראל. אני לא מומחה לכלכלה, אבל אני יודע מספיק כלכלה כדי להיות רק בטוח. רק חתן פרס נובל בכלכלה, כן. אבל משהו שולי. בדבר אחד אנחנו יכולים להיות בטוחים. משברים כלכליים הם קשים לחיזוי. מה לעשות? תרשום לך, פרופסור, העולם חייב לישראל נטו, נכון לרגע זה, 193 מיליארד דולר. ההשקעות הזרות בישראל, נכון לרגע זה, 269 מיליארד דולר, ועוד אפשר להמשיך עד סוף התוכנית עם נתונים ומספרים, אבל כאן זה 50 ולא לילה כלכלי, והרעיון נדמה לי די ברור. קלינטון אמר בזמנו, זאת הכלכלה טמבל, ואני אומר, זאת לא הכלכלה, זה נטו פוליטיקה. אתה הבנת את זה בטח, נכון? אתה מתעסק בכלכלה הרבה שנים. קודם כל, שפו. ניתוח מאוד מרשים. אני קצת מספרים, טיפה גרפים. בלי לגוע חלילה משום דבר שאמרת, שרון, תן לי, אבל להוסיף קצת הערות. האחת היא, בכלכלה, אם יש משבר או לא, אנחנו נדע כשנסתכל אחורה. זה היה נכון תמיד, וזה נכון גם היום, ולכן כל תחזית שניתן לחיוב או לשלילה אופטימית או פסימית, בואו נחכה שנה ואז נסתכל אחורה. אני מתפלל שכשנסתכל אחורה בעוד שנה, נראה המשך צמיחה, המשך פרמטרים חיוביים. אם כבר הזכרת את יחס החוב תוצר, מן הראוי לציין, ואני לא מסיק מזה כלום, כי אני אגיד לך משהו על הממשלות, שלפיד ובנט נכנסו לשלטון, יחס החוב תוצר של ישראל היה מעל 70%, שמסרו את הממשלה לידי נתניהו. תודה לאל, היינו באזור ה-60. 100%? זה לא אומר שהם האשמים או בעלי הזכות היחידה. זה אומר שהרבה דברים טובים קרו. אבל ולכן, כמו שאמרת, כלכלה בוחנים לאורך זמן, ואת הצמיחה ואת ההייטק, אפשר לייחס גם לאנשים אחרים מלבד השנה שלהם. בוא לא נבחן את החודש הזה, ובוא לא נצטמצם לאיזשהו דיון פופוליסטי קצר. עשית עבודה נפלאה, אמרת דברים נכונים, אנחנו צריכים לחכות שנה, להסתכל אחורה ולדעת מה קרה פה באמת. מי יכול באמת לקנות ניתוח כניתוח רציונלי, ממשלה שעוד אין רפורמה, דנים בה, דיון אינטנסיבי, ציבורי. היא עוד לא התחילה לפעול. יש לה רקורד גם של ראש ממשלה וגם של קודמיו כמצליחים. אבל מבילים כאן אנשים, אומרים להם דירוגה של הירד. צריך להבין, כאן יש יצירת תבהלה מלאכותית, חובבנית. פוזיציה קראת על זה? זה אפילו לא פוזיציה, זה אופוזיציה לשכל הישר ולאחריות. לקיים את היציבות הנדרשת כדי שתהיה כלכלה נורמלית. אוקיי, מילה? כלכלנים עושים טעויות וימשיכו לעשות טעויות, ואני גם לא מסכימה איתך שזה נטו פוליטיקה, כי אנחנו ראינו כאלו שחתומים על המסמכים, חלקם הם ממשלות נתניהו לדורותיהם. אז זה לא אומר כלום בעיניי. ועדיין, משהו חשוב, בסופו של דבר צריך לזכור, כן. אותם הכלכלנים הם לא רק תיאורטיקנים, אותם הכלכלנים יושבים בוועדות אשראי, יושבים בוועדות דירוג, הם אלו שמתייעצים איתם גורמים בינלאומיים, כאשר הם קובעים את דירוגי אשראי. הם מחוללים את התו בסדר, אבל מה שבא אף אחד לא שואל אותם, מסתכלים מספרים, מסתכלים גרפים, ככה זה עובד. צמיחה, יחס חוב תוצר. כי יש להם השפעה בשטח, הרבה מעבר לרק דעתם הכללית. טוב.